בוקר טוב חבר'ה, בוקר אור, מה שלומכן, מה שלומכם? היום אנחנו ממשיכים ביומן חיזוק הגוף בימי קורונה, ואני הולכת לדבר על שני דברים שיש בכל מטבח אצל כולם בלי יוצא מן הכלל. הדברים הם שום ובצל. ההמלצה הגורפת זה לאכול אותם טריים. אממה, בימים כתיקונם, כשאנחנו באים בין הבריות ומותר להיפגש, יש קצת ריח ולא נעים לאכול אותם חיים. אבל היום, בימי קורונה, אנחנו יכולים לממש את זה. תראו איזה יופי. השום מכיל חומר שנקרא אליצין. האליצין נהיה פעיל, זה תרכובת גופרית מסוימת, שנהיית פעילה רק אחרי שנוגסים או חותכים אותו. ולכן מאוד חשוב להשתמש בו טרי. עכשיו, קשה מאוד לאכול שום טרי. אז אני מציעה שאנחנו נכניס אותו לסלטים, יותר נכון ממרחים. אני פרסמתי לכם פה למעלה ממרח של פסטו שאני עושה, שהוא מצוין. אפשר לשים אותו בחומוס עדשים, כמובן בפסטו, בתחינה, איפה שעולה על דעתכם ששום מתאים, אפילו בסלט סלק אגב, שום יהיה מעולה. אז כמה שיותר להשתמש בו. המוצר השני זה בצל. הבצל מכיל גם חום וגם שוב, כבר ציטים.